אנחנו ממשיכים עם המאבק של הממסד הדתי בקהילת הלהט"ב. בואו, מאבק. פחד. פחד, הלהט"ב קוראים לזה הומופוביה, הדתיים קוראים לזה גיי ולד. משחק מילים היה נכון פה. אני רוצה שהדתיים יקשיבו לי, זה הומור שפונה אליהם. המאבק הזה, המתח הזה, הוא נמשך כמובן הרבה מאוד שנים, ולא רק ביהדות, אבל שימו לב, תראו מה קרה השבוע. קמפיין חדש נגד קהילת הלהט"ב, תחת הכותרת בוחרים במשפחה. ארגונים דתיים ישיקו מחר קמפיין ברשתות החברתיות נגד הקהילה הלהט"בית. מאחורי היוזמה הזאת עומדת התנועה לחיזוק ערכי המשפחה, ובקמפיין שלהם הם כותבים כך, שימו לב. הקהילה הגאה מפעילה טרור תקשורתי. המאבק הגאה נעשה בכוחניות, תוך כדי כפיית ערכים, שפה ונורמות על הכלל. במקרים רבים ניתן להשפיע על נטיותיו של אדם. הנה שיחה עם מיכאל פועה, אחד מיוזמי הקמפיין. כבר אסור לדבר על אבא ואמא, ומעודדים יתומים מהולדה. היום אין בחירה. היום נער, נערה שיש להם נטייה כזאת, יש רק מודל אחד מול העיניים. אנשים מרגישים טרור להט"בי. טרור להט"בי. נה, הנאו-נאצ-נאצים האלה. נאו-נאצ-נאצים. תודה על המתנה. בבקשה, בנס, בנס נמנע השבוע פיגוע שלהם. הם חפרו מנהרת טרור, אבל נכנסו אליה מהצד הלא נכון. לא ככה, מיכאל פועה, והרב עזריאל אריאל, והרב איתי אליצור, האנשים שיעצו וכתבו את החוברת הזאת. הנה החוברת, בוחרים במשפחה, שאלות ותשובות בנושא בעלי משיכה לבני אותו מין. יש תמונות? יש גם תמונות. הם מחלקים אותה לילדים מחוץ לבתי ספר ולסניפים של תנועות נוער בכל הארץ, בעיקר באזור המרכז. זה חלק משבוע המודעות שהם מארגנים. מחר הם גם אמורים לערוך עצרת בצומת עזריאלי בתל אביב. וכשאני אומר הם, אתם צריכים לדעת שעזריאל אריאל, נגיד, הוא רב היישוב עטרת, כלומר, אנחנו משלמים את המשכורת שלו, והוא ראש תחום חברה ומשפחה בארגון חותם, שגם אותו אנחנו מממנים. אבל בואו נתמקד בחוברת, הנה, בשער, תמונה אידיאלית של הציונות הדתית, אבא ואמא מרימים את הילד שלהם או כאקט של חום ואהבה, או כי הוא שיחק בברביות והם זורקים אותו לבאר. שלוש. כן, כך יש בפנים, תראו פה, יש 11 שאלות ו-11 תשובות שהמטרה שלהן היא אחת. הומואים, תפסיקו להיות הומואים. תראו, תראו, מה יחס התורה לבעלי משיכה לבני אותו מין? אני אקצר לכם, שלילי. הלאה, הלאה, האם ניתן לשנות את המשיכה המינית? אני אקצר לכם, כן. כן, כן. יש עוד, יש עוד. למה בכלל להתגבר? מה הבעיה ללכת עם הנטיות שלי? פה לא צריך לקצר, הנה התשובה. כי התורה אסרה ואנחנו יהודים. זהו, זאת התשובה. בלוגית זה עובד. נכון. בלוגיקה, אם אתה שואל אותי כמשפטן... משווים בחומרת יחסים הומוסקסואליים לרעל. אני לא סגור על ההשוואה הזאת. אני לא זוכר שרומאו, אחרי שהוא שתה את הרעל, עזב את יוליה ורץ בדילוגים למרקוציו כדי לראות ביחד וויל וגרייס. רק כדי להיות פייר, רק כדי להיות פייר, צריך להגיד שהם עושים מאמץ להיות הכי ליברליים שהם יכולים. הם כבר לא, נגיד, קוראים לסקול הומואים, כנראה שהם שומרים את האבנים בשביל בית המקדש השלישי. נגד להט"ב, אלא בעד ערכי המשפחה המסורתיים, השמרניים, ששמרו במשך, תקראו, שמרו במשך אלפי שנה על הקיום היהודי הפלאי. כי בואו, הומופוביה היא נקבה, צריך להסתיר אותה. בגדול, מה שהם מבקשים מגייז, נגיד, זה להתעלם מהמשיכה המינית שלהם לגברים, להקים בכל זאת משפחה יהודית כשרה עם אישה, ומדי פעם, בצד, לתת בסתר. גם לסביות, ובי, וטרנס. אבל זה התקדמות, בן אדם, הם לא אומרים, אל תהיה הומו, הם אומרים, תהיה גם הומו. לא, הם גם נגד בי. הם גם נגד טרנס, והם גם נגד לסביות. הם אומרים, יסבו אתכם, תקימו משפחות סטרייטיות, זה מה שכתוב פה. לאורך כל החוברת, ובסוף, בשער האחורי, תראו מה זה, עכשיו כבר יש להם שני ילדים. שניים. רואים? הומואים. אם לא הייתם מבזבזים את הזמן להתעסק בנטיות שלכם, הייתם מספיקים להביא עוד ילד. עכשיו, בואו, הרעיון הזה, חיים שלמים, להדחיק את הנטייה המינית שלך, לשמור הכל בבטן כדי לחזק את ערכי המשפחה היהודית המסורתית, הוא מגוחך. הוא מגוחך. משפחה יהודית מסורתית אוכלת כל שבת שונט. איפה יש מקום לשמור גם את הנטייה המינית שלך בבטן? אז בואו, אנחנו נעזור ללהט"בים, דתיים, ובכלל, בואו נעזור להם לעשות משהו אחר. בסדר? לרבנים, לממסד הדתי, חשובים ערכי המשפחה היהודית. תשכנעו אותם שדווקא הלהט"ביות מחזקת את ערכי המשפחה היהודית. שאתם תחיו את החיים שלכם כמו שבא לכם, בלי להסתיר את הנטיות שלכם, וזה יחזק את ערכי המשפחה היהודית. אה? שיהיה בהצלחה. גיי הדתי הוא לא מדבר בסלנג הומואי, הוא פשוט מלמד את הילדים שלו את השמות של הבנים של אמן, וייזאטה, וייז'ה, אורצ'ה, יוז'ו, וויג' ופרשנדטה. הרי בהומואית זה לא אמן הרשע, זה אמן הרעה.
מה היתרון הגדול שאתה גאי? אתה מסתובב הרי בכל מקום עם גופיות רשת, לא? חד משמעי. זה המדהים שלך. חד משמעי. ואז מה קורה? רואים את כל הציצית, ולא כאילו סתם זרקת הכסף על שני חוטים שקלו לך. נכון, זה לא סתם. אתה רואה את זה פתאום. אם צריך להסביר, אנחנו כמובן נגד החוברת הזאת ובעד קהילת הלהט"ב, ולפעמים בבדיחות יש קצת סטריאוטיפים. תסביר להם את זה. לפעמים בבדיחות יש צד סטריאוטיפים. הם הבינו. הם הבינו. תודה על המהלך המעודן. מתי אתה רוצה? כשגיי דתי שוכב עם גברים זה כי אשתו בנידה, וגבר זה הכי גוי של נידה. בפסח כל ילדי השכונה ישמחו לבוא ולחפש חמץ אצלך, כי הרי אתה חייב תמיד שתהיה לך את הנוצה הכי גדולה והכי מפוארת, כי כמה שבועות אחר כך תהיה הדבר היחיד שתלבש על המסעית. הגיי, כדי שיהיה לו ילד, הרי צריך לטוס ולהביא ילד מהודו, שזה מצוין, כי ככה יש לך בבית, גול של שבת קבוע. אבא, הוא לא שומע בסלון את טוי של נטע ברזילאי ונהנה מהאירוויזיון, הוא פשוט הבטיח לילדים קולות של אוף לשבת. כשגיי דתי הולך לכנס של טרנסג'נדרים, הומוסקסואלים, ביסקסואלים, לסביות, קווירים ופנסקסואלים, זה כי הוא רוצה להראות לילדים את שבעת המינים. יש שם גם אינטרסקסואלים, פוליסקסואלים ואסקסואלים, ג'נדר, קוויר ובנימין. אבל זה גם מלמד אותם על 12 שבטים. בנימין זה הכי גיי. אם אתה עושה מדי פעם את הפסח בברלין, תסביר שזה כי חשוב לך שבשולחן הסדר יקפידו במנהגי הפסח, ורק בסאונות בברלין אפשר למצוא את כל ארבעת הסוגים של הבנים. החכם שהביא מגבת מהבית, הרשע שמשאיר את הדלת פתוחה, הטעם שחושב שאם זה רטוב, אז בטח ניקו את זה לא מזמן, וזה שאינו יודע לשאול את השאלה, סליחה, אדוני, יש פה הרבה מקום פנוי, אז למה התיישבת דווקא עליי? מה גאי זה עובדים? מחזות זמר. התפילה של יום שישי היא כל כך משעממת, והילדים לא מקשיבים. הגז יכולים להרים את זה, להוסיף קצת חיים. הנה, קחו את שורת המקהלה, תסתכלו. תם. יום שישי ויחולו השמיים. וכל צבאם, פם, פם, פרם, ויחל אלוהים ביום השביעי, מכל מערך כושר עשה, שירותי, וישבת אלוהים ביום השביעי, מכל מלך טוב. זה מספיק. אני חושב שכולם הבינו, הרעיון הזה, הניסיון של הממסד הדתי להסתיר את קיומם של להט"בים, הוא מגוחך, והוא עוד יותר מגוחך, כשמדי פעם מתפוצצים להם סיפורים כאלה. לפני 5 שנים בדיוק עמד הרב מוטי אלון, מי שהיה מבכירי הרבנים בציונות הדתית, לפני בית המשפט שהרשיע אותו בעבירות מין בצעיר, וגזר עליו עונש של עבודות שירות. מאז הוא חזר ללמד ולהעביר שיעורים בתמיכה ובגיבוי של רבנים מרכזיים. היום פורסמה במסגרת תחקיר התוכנית עובדה, תלונה חדשה על הטרדות מיניות שהיו אחרי גזר הדין. צעיר טוען כי אלון תקף אותו מינית כשבא להתייעץ איתו, והוא תיעד את האירועים הקשים. הרב מוטי אלון, הענק הרוחני עם היצר המיני. הגדול בתורה שנפתחת לו החגורה, גאון הדור שאוהב את זה מאחור, ראש הישיבה שנבדק לזיווה. ושלא תהיה אי הבנה. אין שום דבר פסול, בעיניי לפחות, בעינינו, בלהיות הומו. אבל פה מדובר על עבריין מין, תפוח רקוב בסלסילה המצוינת של הציונות הדתית. לא סתם תפוח רקוב, פינק ליידי. אתם זוכרים את הסיפור, כן? הרב הנערה מוטי אלון, מבחירי בניה של הציונות הדתית, הורשע בשני מקרים של מעשים מגונים בכוח בקטין, נגזרו עליו 6 חודשי עבודות שירות, ואז הרבנים העוד יותר בכירים ממנו הרשו לו לחזור ללמד בני נוער. ועכשיו שוב תלונה על ניצול מיני של תלמידים. כמו שאומרים, פדופול מי once, shame on you, פדופול מי twice, shame on me. אז אתה יודע מה אני עשיתי? אתם יודעים מה אני עשיתי? אני חזרתי לחוברת, אני קראתי אותה, אני חיפשתי שוב
איך עבריינות מין וניצול של תלמידים מסתדרים עם ערכי התא המשפחתי היהודי המסורתי היפה שכל כך חשוב לרבנים? לא מצאתי. לא מצאתי. אולי מוטי אלון אמר גם לו שזה הסוד הקטן שלהם ושלא צריך. ואני חוזר ואומר. זה שמוטי אלון יש לו משיכה מינית לגברים, אנחנו פה בתוכנית הזאת לא רואים בעיה עם זה. אבל את הצביעות של הממסד הדתי שירשה לעבריין המין המורשע מוטי אלון לחזור ללמד, אתם מבינים, כן? איך מוטי אלון שומר על המשפחה היהודית, אה? רבנים. בואו, אם כבר אנחנו במצב רוח של לעזור, בואו ננסה לעזור להם להציל מקריסה את העולם השקרי והנלעג שהם בנו. איך הרבנים, בחירי הציונות הדתית שנתנו למוטי אלון לחזור ללמד, איך הם יכולים להתפלפל ולשכנע שהוא בעצם שומר על ערכי המשפחה היהודית? מוטי אלון מניח את היד במפסעה שלו רק כדי שהיד לא תברח לו אל האוכל לפני שהמארח מסיים את ברכת המוציא לחם מן הארץ. עכשיו, מה לעשות שיש לו שתי ידיים ורק מפסעה אחת? כשמוטי אלון הוא מנשק את התלמיד שלו, אז בסך הכל כי הוא דואג לדורות הבאים, הוא רוצה להעביר את התורה שבעל פה על הפה. זה הקטע אצלו להעביר. חילוני, זה הכל. הוא מהזרם החרדי הקיצוני של מטרידי קרטה. כשמוטי אלון מלטף לילד את כפות הרגליים, זה רק כדי לוודא שיש לו יסודות חזקים להקים בית בישראל. נכון. כשמוטי אלון מתפלל שהבחור הצעיר והחלק, כשהוא הכיר בבר, יגיע כבר לגיל חוקי, זה מחזק את המסורת המשפחתית של תפילת 18. נכון, וכשמוטי אלון קורא לאחד התלמידים לראות סוכריה שלא נגמרת, הוא בעצם מכין אותו למבול הסוכריות שלא נגמר בבר המצווה. אם יחטפו לך את כולן, עדיין תהיה אחת שלא נגמרת אצל דוד מוטי. מוטי אלון בסך הכל רוצה שהתלמידים שלו הם ילמדו את א'-ב' כדי שהם יוכלו לקרוא את הפירושים של רש"י, בגלל זה אחרי כל שיעור אחד התלמידים תמיד מחכה לו ברייש. אחד בשין ואחד ביוד. איך מחכה לו? יוד זה קשה מאוד, יוד זה הרבה קפיצות. כשמוטי אלון מצמיד את הראש שלו לחמוקיים של ילד, זה רק כי הוא רוצה לוודא שהוא לא שומע קול של אישה מהערווה. כי אם כן, צריך לטפל בזה תכף. לא. מוטי אלון, הוא לא הכריח תלמידים להתפשט סתם. פשוט אצלו בבית כל כך מקפידים באיסור לבוש האתנז, עד שברגע שיש חשש, הוא מיד אומר, אוקיי, רגע, לשם הזהירות, בואו קודם כל נוריד הכל, נעבור פריט. אבל אתה יודע שמוטי אלון הוא רב קפדן מאוד, הוא לא בעניין של ללמד את התורה על רגל אחת, אלא יותר על שתי ברכיים. אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. הממסד הרבני של הציונות הדתית רוצה לשמור על ערכי המשפחה היהודית המסורתית, השמרנית, הכשרה והתאורה, ולכן הוא עושה את מה שמוטי אלון עושה כשתופסים אותו מנצל תלמיד בחדר. מהר מחסל לעצמו את התחת. לא קרה כלום, אין דבר כזה הומואים. כולנו יהודים טובים כמו שהתורה רוצה. ומוטי אלון הוא רב גדול, מחנך נערץ, קורא. התפלק. מה לעשות? אי אפשר להכין חביתה בלי ללטף כמה ביצים. בואו!